שאתה תבין אחר כך כדי... קודם כל, קודם כל, קודם כל בעיקרון, ככל שאתה עצמך, אתה בסופו של דבר מחנך את הילד לפי המקום שבו אתה נמצא. קודם כל זה כעיקרון. אם אתה בטוח שזה רע, אתה תשדר לילד שזה רע. אם אתה בטוח שזה מאוד רע, אבל בו זמנית זה גם מאוד טוב, גם כשאתה תגיד לו, אל תעשה את זה, אתה תשדר לו בתת מודע שזה בסדר. זה אני יכול. לא, זה, לא, אבל רגע שנייה. הניגון, הדרך שאתה מדבר. אז קודם כל, כאידיאל, אתה עצמך צריך להיות במקום שאתה רוצה ללמד אותו. זה קודם כל. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר, קודם כל, כאידיאל תבין שאתה אמור להסביר לו את האמת. אתה לא אמור לתעתע בו שהוא חייב להצליח בלימודים וכשהוא יגדל תגיד לו שהוא לא אמור. אתה אמור מגיל אפס להסביר לו, זה מאוד חשוב להצליח להתפתח, ובו זמנית זה לא חשוב. קודם כל כאידיאל. עכשיו אתה אומר, איך אני אעשה את זה? הבנו, אבל קודם כל האידיאל הוא ששניהם תביא לו אותם. את שניהם. אז הוא יגיד לך, אבל זה לא יכול להיות. אז תסביר לו את הסברים שאתה מסביר לעצמך איך זה כן יכול להיות. וככל שאתה תהיה יותר, תהיה משוכנע שזה יכול להיות. אבל בזה, בלימודים, אני עוד יכול כאילו, יותר אני כאילו מתחבר על זה, כאשר אדם כאילו לומד, הוא כבר מגיע לזה כאילו 5-6. אז יש פה איזה מישהו שיכול... עכשיו אתה שואל מה לעשות בפועל. אני מדבר איתך על ילד קטן יותר, שהוא כמו התרופה בגדול. אני מבין אותך, עכשיו תקשיב שנייה, עכשיו תקשיב. עכשיו, כל מה שאנחנו מדברים, עכשיו השאלה היא זה מה לעשות בפועל, יש פה שתי שאלות. א' כל, זה מה לעשות בפועל, כשהוא רוצה להכניס את היד לאש. באידיאל, אנחנו אמורים ללמד אותו שגם להכניס את הדלש זה טוב. עכשיו, אז קודם כל השאלה זה מה לעשות בפועל. שאלה שנייה זה איך אני מעביר לו את המסר של הדבר והיפוכו. אוקיי? עכשיו, לגבי מה לעשות בפועל, אין שאלה. למה אין שאלה? כי כל מה שאנחנו מדברים, זה לא קשור לרמה המעשית. זה לא קשור לרמה המעשית, כי ברמה המעשית יש חוקיות. יש לך את החוקיות שהאש שורפת את הנייר. למרות שאנחנו מבינים שזה אחד, ושהיא גם שרפה וגם לא שרפה, וזה גם מעצמו וזה גם לא מעצמו, וזה מה שאתם רוצים, זה ברמת ההבנה הפנימית. אבל ברמה החיצונית, המערכת חוקים נשארת איך שהיא כרגע, ולכן, ברמה המעשית, אם הילד מנסה להכניס את היד לאש, החוקיות של העולם הזה אומרת שלהכניס את היד לאש זה רע, וזה יפגע בו, ולכן בעולם הזה זה חוקים קשיחים. זה לא נותן לו להכניס את היד לאש. כי בסוף התהליך הוא אמור באמת לא להכניס את היד לאש. העניין הוא שברמת ההתבוננות שלו הוא אמור לחוות משהו אחר. שהוא לא מכניס את היד לאש, הוא לא אמור לחוות שזה רע, שזה רק רע. באידיאל הסופי הוא אמור לחוות. זה אחד, אם אני אכניס את היד לאש או אני לא אכניס את היד לאש, שניים טובים, ואני בוחר לא להכניס את היד לאש, כי זאת החוקיות של העולם הזה שצמצמתי את עצמי כאלוהים וכו'. זה מה שהוא אמור לחוות בסוף. אבל בסוף, גם בסוף, הוא אמור לא להכניס את היד לאש. כאילו מה שאני בא לומר, שקודם כל ברמה המעשית יש רק נפרדות. ברמה המעשית יש רק נפרדות, כי האחדות היא, היא פרספקטיבה שמכילה לך את הנפרדות. עכשיו אני לא מדבר על... אני אומר, כאילו מה שאני בעצם בא לומר, ברמה המעשית תצמד להיגיון לשכל הרגיל של העולם שלנו. זה כי האחדות היא פרספקטיבה פנימית בתוכך. כי גם כשאתה באחדות, אתה אוכל, שותה, לא מכניס את היד לאש, נזהר מכלי רכב וכו'. זה מה שבאתי לשאול אותך שאלה. מישהו שהגיע לאחדות, יכול להיות שפתאום אומר רק שנייה, בוא עכשיו אני אכנס לתוך האש. יכול, בעיקרון. בעיקרון כן, אבל גם מישהו שלא באחדות. הוא לא יעשה את זה. אולי כן. אבל תבין משהו אחר. או שיש עוד איזה משהו בזה שאתה צריך כאילו... בוא תקשיב משהו פשוט, שתחשוב על משהו. בן אדם שהוא באחדות, שהוא רק באחדות, הוא גם לא יקום להכניס את עצמו לאש, כי טוב לו פה. בן אדם שחושב שלמות זה טוב, וגם לחיות זה טוב, אז הוא לא ינסה למות. כי גם, אם תהיה בטוח שלמות זה טוב כמו לחיות, אתה לא תתאבד. כי זה אחד, אז למה להתאבד? למה לעשות פעולה לשנות? אם אתה חושב שלמות זה יותר טוב מלחיות, אז בן אדם מתאבד. אבל אם בן אדם חושב שזה אחד, שחיים ומוות זה אחד, הוא לא הולך ומתאבד. כי אם הוא בטוח שזה שם, זה כמו פה, למה ללכת לשם? אתה יכול לעבוד מרעב. לא, בוא נגיד שבוע. מה? נכון, אבל זה לא באופן אקטיבי, הוא אמר, הוא יכניס את עצמו. לא, אז בואי נשאר שאלה אחרת. זה משהו אחר. כן, אבל האחדות לא יכולה להיות אחרת. שאלה טיפה אחרת. בואו נגיד הבן אדם כאילו לאחדות, ושם דוגמה... בהפסקה, בהפסקה. האחדות לא מגיע אליו פיל זוהם, בסדר? מה? מגיע אליו פיל זוהם, או חיה, או אוטו. יכול להיות שהוא יבחר להישאר במקום, כן? אבל גם בן אדם שהוא בנפרדות יכול להיות שהוא יבחר להישאר במקום. חסר סיבות למה לבחור להישאר? יש מלא אנשים שאריה בא ואומר אני נשאר, לא בורח. שמלא, יש גם כאלה. עכשיו, אז בוא נגיד כזה דבר. לגבי חינוך ילדים, ברמה המעשית תצמד... כן, תגיד. אני לא מבין.
כאילו, אתה לא מבין. לא, לא מבין. לא מבין, כי כשאתם מדברים על אחדות, אתם מדברים על משהו שהוא נפרד מהנפרדות, וזה לא מסתדר לי, כאילו מה, בינם פתאום באיזה. זה אמור להיות אחד, כאילו איך פתאום, למה ההפרדה הזאת? מהצד שהכל אחד, אז אין לנו דו שיח בכלל. תעשה מה שאתה רוצה, זה טוב באותו מידה, הבנת? אבל אנחנו מדברים מהצד שזה לא אותו דבר, מהצד שיש טוב ורע, הבנת? לא הבנתי את השאלה שלי, הבנתי את זה, אבל... כאילו כשהוא אומר, באחדות... אני אסביר לך למה, כי הילד, נכון שגם לחשוב שזה רק רע, גם זה טוב. אבל אף על פי כן אתה אומר, לא, אבל יש הבדל בין לחשוב שזה רק רע לבין להבין שזה גם טוב. אז איך אני מסביר לו את הגם טוב? הרי כל מה שאני אומר לו שזה רע. אתה תנסה להבין מה שאני אומר. עכשיו בואו נחזור עוד פעם. הילד עכשיו בפועל, הילד רוצה לעשות משהו רע, תסביר לו את החוקיות של העולם שלנו, של הטוב והרע, נקודה. עכשיו, כל סיפור האחדות נכנס רק לרמה של ההתבוננות. עכשיו השאלה היא, זה איך להסביר לו את ההתבוננות, שאתה אומר לו, אל תקפוץ לכביש. אז קודם כל, אל תקפוץ לכביש, כי בעולם שלנו, העולם המעשי, גם אתה לא קופץ לכביש, בכל מקרה. לכן תסביר לו, אל תקפוץ לכביש, כי זה מערכת החוקיות שלפי הפועל העולם שלנו. אלא מה? עכשיו השאלה היא, זה איך אני מסביר לו, כשאני אומר לו, אל תקפוץ לכביש, אני בעצם אומר לו שני דברים. אני א' כל אומר לו, אל תקפוץ לכביש, ב' כל אני אומר לו, לקפוץ לכביש זה רע. ועכשיו השאלה היא, זה לא... אז זה שאמרתי לו, אל תקפוץ לכביש, בסדר. אבל בעצם שתלתי לו לתת מודע שלקפוץ לכביש זה רע. עכשיו השאלה היא, איך אני מפרק לו את זה, ואומר לו, לא, זה רע בפרספקטיבה מסוימת, בפרספקטיבה מסוימת זה טוב. תשובה. זאת בעצם השאלה, איך אתה מכניס לילד את הדבר הזה ברמה של הדו-שיח. כי ברמה המעשית, שלא יקפוץ לכביש, השאלה היא רק איך הוא חווה את זה. עכשיו, כשאתה אומר לו אל תקפוץ, הוא חווה את זה רק כאסור. הוא לא חווה את זה כאסור ומותר בו זמנית. עכשיו, השאלה היא איך אתה מעביר לו את החוויה, תשובה. לא תמיד הילד, וזה לא כתירוץ, אלא זה באמת עובד ככה, לא תמיד הילד יכול בבת אחת להבין הכל. תסביר עכשיו לילד את כל הפרספקטיבות שבספר, הוא לא יבין. אין לו גם יכולת, כרגע. אין לו יכולת, כרגע אין לו יכולת, נכון? יכול להיות שהוא בכלל לא צריך להבין. זה מה שבאתי נגיד, נכון. עכשיו אלה, אז מה עושים? אז מה עושים? רגע, נותנים לו בו מדרג. זאת אומרת, אתה לא חייב ביום הראשון להסביר לו שזה גם בסדר לקפוץ לכביש. אתה יכול, אתה צריך לתת לו את הפרספקטיבות האלה הרבה פעמים גם במקומות אחרים. ללביש לו את זה גם כן. כן. זה קיצוני. כי הרבה פעמים כדי לנסות ליצור אצלו, ליצור לו פיצול אישיות, שהוא גם יהיה... כן, שהוא... נכון. אבל אני אומר, אבל צריך להיות מודעים לזה באופן מודע. כל מה שבאתי לומר בפועל זה שככה, לסיכום, ברמה המעשית אתה נותן לו את המעשי, נותן לו את המעשי, את הצמצום, את הנפרדות, וברמת ההתבוננות, שזה בעצם מה שהוא ענה קודם, מה שדיברנו קודם, על איך להציב ילד גבולות, תשובה, תן לו נושא של התבוננות. שהוא יחיה את חיי הנפרדות כפי שהם, אבל שיתבונן עליהם עוד פרספקטיבה. זאת אומרת, כאילו, ואם לא חייבים לשקר, אז רצו לא לשקר. כי בדרך כלל השקר לא עובד. נגיד, שילד בא אליי לדוגמה לייעוץ, ואז שאל, נגיד, הוא לא רוצה ללמוד. אז אמרתי לו את האמת, כי קודם כל זה לא יעזור, מה שלא תמכור לו את הסיפורים, ובסוף, אם הוא לא רוצה ללמוד, הוא לא ילמד בכל מקרה. כאילו, למה שאני מצפר לו, הוא לא ילמד בסוף. אז חבל לך, כאילו תחסוך מעצמך את האי נעימות, תגיד לו את האמת, תגיד לו, תקשיב, אתה לא רוצה ללמוד כי זה לא מעניין, זאת האמת. עכשיו, אבל יש את האמת הנוספת שאומרת, תסביר לו איך כן להתעניין בזה. אבל אם אתה תנסה לשקר אותו ולהסביר לו, לא, צריך להצליח, בשביל הבגרות, בשביל התיק הרפואי, כל הסיפורים האלה, זה נקרא שקר כפשוטו. לא צריך לשקר. אתה יכול להגיד את הדברים, כאילו... צריך לנסות, זה סוג של משחק, לבדוק מה הוא מבין, מה הוא לא מבין, לפי רמת השאלה, גם הרבה פעמים שאלת שואל שאלה, אתה יכול לתת לו תשובה, ורק אם הוא שואל עוד פעם להעמיק איתו, וכל פעם גם לתת לו עוד פרספקטיבה ועוד משהו. כן, גם אבל בקיצור, זה סוג של מיומנות, שככל שהבן אדם עם עצמו מצליח לתמרן טוב יותר בין האחדות לנפרדות, כך הוא גם מצליח אחר כך להעביר את זה לאדם שמולו. הבנו את הנושא הזה.